אחים, צאים, צאים. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. כל הגוף, כל הגוף. יאללה, אוגוסט 9. כל הגוף, מיכאל. כל הגוף. לא. בלי הדלגית. מה? בלי הדלגית. לא קשורים, לא קשורים. לא משנה. סע כבר. תעבור לו יותר גבוה על הבטן. עכשיו על הבטן, כן. טוב, עודד. אני ניבט, זה ייבעט. תעלי על הבטן. סף תוכה. טוב מאוד, אסף. לא ככה, לא, לא, לא. תמשוך את עצמך למעלה. תעזר בידיים שלך. שים את הידיים על זה בדיוק. בדיוק, יפה מאוד, אסף. ועל הבטן, שכב על הבטן.
פוגל, נו. הלאה, הלאה. נו, אני אפשר. מה, מישהו. אתה של דגיס, אתה מסלול מישהו סתם? זמן! תמי הזמן? פה הזמן. עוד אימון אחרי זה, קדימה. אופה! קדימה, בואי נה. יאללה, אופיר, סע! צור. מיד, איך היה, אופיר? קשה, מאוד. מה היה קשה? הכל. היה מאדיר מאוד. אני נהניתי מכל רגע. שברנו את השם בתחרות כושר קרבי. מה? ראיתם מי הסתכל עליכם? כמור אדום, חבר של המשפחה. איך היה? היה קשה. איפה היה קשה? במסלול. כמה זמן עשיתם? 35. איך היה? המסלול לא היה פשוט בכלל. בהחלט דבר מיוחד כדי להוכיח כמה אתה משקיע. באמת עם השקעה ולמד יותר השקעה, כאילו באמת אפשר להשיג את התוצאה הטובה ולעשות כמה שאתה מהר. טוב, יקי, איך אתה מסכם? איך היה? היה קשה מאוד, לא חשבתי שחסר כל כך אוויר בעולם, באמת התופעה הכי מומד, אין אוויר בעולם הזה, היה מאוד מאוד קשה, מאוד, מאוד, מאוד קשה. טוב, כל הכבוד לעודד שמשך אותך. כל הכבוד. איך היה לך עודד? נחמד מאוד. מי אומר זמנים? פחדתי מזה וזה הצדיק, אבל עם חבר ביחד זה הרבה יותר קל.